טוב, שלום שלום לכם. עכשיו אנחנו נמצאים אחרי החגים. החגים עברו עלינו לטובה, ברוך השם, כל אחד עם הטוב שלהם ועם הבטן שלהם. סתם. אבל ברוך השם, אני מקווה שהחגים האלו היו לתועלת והרווחנו מזה, והקדוש ברוך הוא יביא לנו שפע שפע של ברכה. רגע, אנחנו מדברים על החגים. אני לא הראיתי לכם מה אמר עליי בחגים. בוא נחזור אחורה בסרטון. הוא שומר עלינו, הוא אוהב אותנו, הוא אבא של כולם. במלחמות מה תהיו שמחה? חגים מזמנים ססון. חג ככה, שמחת בת השבע בבית של ברמן. טוב, מועדים לשמחה. אני רוצה להציג בפניכם אחת והיחידה, יעל אברמסון המיוחדת. יש לה תואר מאוד מאוד מיוחד. למדה שיטת שלושת העקרונות. ושנים מתעסקת בתחום הנפש, בתחום הפיתוח עצמי, גודלת מיום ליום. ואחת שיש לה יסודות, אמונה חזקה. ויש המון המון מה לתת לעם ישראל ולכל העולם. אז הנה אני מציג לפניכם את יעל היקרה. יעל רצה קצת לפתוח את העיניים, קצת לתת מבט על לפני שבוע ישבתי עם כמה חברים ושאלו אותי מה, אני מאמינה בהשם, מאמינה שיש בורא לעולם, לא נראה שאני מאמינה. אז אמרתי, זה מעניין, השאלה הזאת מאוד מעניינת, כי הרוב החיים שלי כן הייתי עסוקה, אם אני מאמינה, אם אני לא מאמינה, אני יודעת שיש משהו, אבל אני לא יודעת במה אני מאמינה. ואז הגעתי למקום שאני מאמינה בהשם, ואז כשהיא שאלה את השאלה הזאת, פתאום משהו התחדד לי. ומה שהתחדד זה שאמונה זה משהו שמישהו מספר לי על איזשהו משהו, או משהו שלא ידעתי עליו, ואז אני חושבת על זה, ואני רואה שזה נכון לי, ואז אני מאמינה בזה. והבנתי שאמונה בשם זה משהו אחר. כי אני הבנתי שאני כבר לא מאמינה בשם. אני יודעת. אני יודעת שיש בורא לעולם. איך אני יודעת? אני יודעת. זהו, זה בפנים. והידיעה הזאת נותנת עוד יותר אהבה, עוד יותר רוגע בחיים, נותנת איזושהי שלווה. סוכה עם תנחום היקר, אין עליו בעולם. אנחנו חג שמח לשחק לייזר טייג עם בובי, בובי, עם הסגרן. הלו! או, יאה, אוקיי. זירת קרב, בינה אריאל. נחמיה, you got anybody? Yeah. Yeah, what'd you get? Okay, good. אני ונחמיה הלכנו לעשות ברכת כהנים בכותל. אנחנו נכנסים ממש לכותל וננסה להגיע כמה שיותר קרוב לקיר. זה מדהים, מי כעמך ישראל. קודם כל אני שותה לא קפה אבל שוקו בכותל, ואנשים פה מחלקים מאחוריי, כמו שאתם רואים, את העמדה. אבל כל כך יפה, כל כך ככה, הכל בחינם. קדוש, קדוש. נתנו את הבשר בתוך הפיתות, תראו איזה טעים זה יצא. אוקיי, אנחנו פה בהרצליה. And look at the Bahami family. Okay, we have the whole family here. Mikey. Thanks, Samaya. Thanks, Samaya. You guys having fun?
אני ונועה. אנחנו הולכים בפנים? כן. והנה אנחנו הולכים במלינה הרצליה. זה נקרא איגלו בארנה. איך נכנסים? איך נכנסים? אוקיי, אנחנו נכנסים לאיגלו. בוא ניכנס. וואו, בוא ניכנס לאיגלו. נכנסים לחדר, נכנסים, נכנסים. רואים? וואו, ויש שלג, שלג. וואו, ויש שלג עף מהשמיים. אתם מוזמנים השנה לסקי, לא סקי כזה ככה. הסקי גדול, השנה הולך להיות סקי מטורף. חוויית השוקולד, זה ממש היה תקצובה. לא יודע אם אתם רואים, אבל שם יש סוכה למעלה על הספינה. סינרים בשביל להכין את השוקולד. אנחנו מכינים בתים משוקולד. לא. בית משוקולד. לוקחים דלק. זה הדלת. אתם רואים את הדלת? זה הדלת. מורחת. אנחנו מכינים בית משוקולד. זה החלון. זה החלון, כן. נמצאתי. אל תשאל שאלות. עוד אחד. אתם יכולים גם לאכול את השוקולד בזמן שאנחנו מבשלים, אבל גם רוצה לצבוע את המצלמה. תביאי את המצלמה. אני צובע את המצלמה בשוקולד, ואז אנחנו נלקחים. Everybody, תודה רבה בובי! תודה רבה בובי! קנדי! איזה בית יפה! זה כאילו הגינה, watch out? זה הגינה, נכנסים לבית. וואו, איזה גאונות, ממש יפה! כל המשפחה עושים ג'יפים. ג'יפים. ביי אביבאדי. זה הבית של זה גמור, תסתכלו. ליל ראשון הרבה, בסביבה של קצנסקין. לימוד, כל הצוות. קטשופ! בוא נשים קצת קטשופ! טוב, עכשיו שצפיתם בסרטון, אז בואו נחזור לענייננו. עכשיו שאנחנו נמצאים אחרי החגים, החגים, יש זמנים טובים, יש זמנים קשים, כל המשפחות, יש כל מיני דברים, בין בעל לאישה, קצת... דברים אינטנסיביים, לפעמים יש כל מיני מריבות בין המשפחות. אני יכול להעיד שגם אצלנו יש את הדברים האלו, ויש את הקשיים, יש את הקשיים. אתה נמצא כל היום עם המשפחה המורחבת, אם זה בעל ואישה וילדים, ויש את כל הדברים. אבל בוא, עכשיו אנחנו חוזרים לשגרה. נכון שהזמנים האלו יכולים להיות קשים גם, אבל זה הזמנים הכי יפים בשנה, זה הזמנים שאנחנו גודלים ביחד כולם. אם היה מריבות, אם היה אי נוחות, יאללה, תוותרו, תשחררו את זה ממכם. עכשיו זה הזמן להמשיך הלאה. להמשיך הלאה, אנחנו נכנסים לעידן חדש, זמן חורף, שהקדוש ברוך הוא משיב הרוח ומוריד הגשם. וכן, בעזרת השם גם השנה יהיה שלג, כי אני מאוד אוהב שלג, כולם יודעים. בקיצור, בואו ניקח את מה שקיבלנו, את השפע שקיבלנו בחגים, נמשיך הלאה. אם היה בחגים איזה מריבה במשפחה, משהו, מישהו,
יאללה, תבקשו סליחה, תמשיכו הלאה, לא לתת לזה לשבור אתכם, וזהו, מה אני יכול להגיד? אני אוהב את כולם, באמת, ותודה לכולם, אני ממש מעריך כל אחד שצופה וגודל ונהנה מהחומר, אני גם נהנה, וזה עושה אותי בן אדם יותר טוב, אני מקווה שזה עושה אתכם, אני אוהב לשתף, אני אוהב שאתם משתפים אותי, וככה אני מרוויח גם יותר חברים, יותר מכירים, אוהבים, משפחה. תאמינו לי, הייתי רוצה שכל עם ישראל יהיו באמת משפחה, ומשפחה שלי כיף. אוהב אתכם מאוד, ויאללה, עכשיו תחזקו את הקשר, כל בעל ואישה, תפרגנו, תאהבו, תיתנו, ואם זה בין בני משפחה, פשוט תהיו שם. אני אוהב אתכם. ביי, בהצלחה.